כל המציל נפש אחת מישראל מלא עליו הכתוב, כאילו קיים עולם ומלואו. הצלת בן אדם מישראל, הצלת עולם שלם. כך כתוב. ככה אנחנו נוהגים. ולכן זו הזדמנות באמת לחבר את הדבר החשוב הזה ללוחמים היקרים שלנו, הפעם ממשמר הגבול, ולומר לכם תודה רבה. הצלתם בפעילות שלכם ב-24 שעות האחרונות הרבה נפשות בישראל. קיימתם עולמות, לא עולם אחד. כך כתוב. עולמות. חיסלתם מחבלים שהיו מחסלים בנו, פוגעים בכם, ניסו לרצוח אתכם, ואתם פעלתם כפי שצריך. באמת. תודה רבה לכם מעומק הלב, מכל עם ישראל. אני אומר באמת, אנחנו קוראים ברשתות החברתיות, אנחנו רואים, עזבו את השיח של זה, אפילו לא כדאי להזכיר. פשוט לומר לכם ביום הזה, תודה רבה על הפעילות החשובה שלכם, כי אתם מצילים חיי אדם. תבינו, אני יודע שאתם יודעים את זה, אבל תדעו שגם אנחנו מרגישים ככה ויודעים שאתם, לוחמי משמר הגבול, מצילים חיי אדם, שומרים על חיינו. על חיינו, כמובן, על החיים שלכם, שאתם תחזרו תמיד בריאים ושלמים. מעל הכל, חשוב מאוד. אבל באמת, אתם מקיימים כאן עולמות, אתם מצילים חיים, מצילים נפשות, שומרים על עם ישראל בגופכם. ושוב, לומר לכם תודה רבה. אין מילים שאפשר לתאר את התודה שמגיעה לכם. כמובן, לוחמי צה"ל, כולם. אבל אתם פועלים באמת בצורה מדהימה, תוך סיכון חיים בכל הגזרות, מול מחבלים שמרוצים רק לרצוח בנו. אז באמת, שוב, תודה לכם ממני, מעם ישראל, מרבים, רבים, רבים. תקראו את הרשתות החברתיות, תראו מה עם ישראל חושב עליכם, שם נמצאת האמת. אתם שומעים אותם גם כאן, אל תתרגשו מקולות רקע. הקולות החשובים אלה הדברים האלה. כל המציל נפש אחת מישראל, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים עולם מלא. ואתם, הלוחמים, שחיסלתם היום מחבלים, עשיתם את המצווה הזאת, קיימתם עולם מלא, שמרתם על נפשות בישראל. תודה רבה לכם, תודה רבה לכל כוחותינו היקרים.